עכשיו אני אספר לכם. כולנו שותים הרבה קפה. במונטה נפוליאונה יש בית קפה משנת 1876, נדמה לי, שנקרא קובה, C-O-V-A. הטריו של ג'יאקומו. יש שם פטיסרי, ששם היינו שותים את הקפה בבוקר עם המאפינס. בכל פינת רחוב. הקפה מושלם בכל מקום, לא משנה איפה. במלון סטראף. מלון סטראף הוא נמצא ליד הדוומו. מאוד כיף כן לשבת בחצר של הפור סיזנס לשתות קפה. במילאנו צריך לשתות כמה שיותר קפה, בין פגישה לפגישה ובמהלך הפגישה.